האם אפשר להיות אדם כזה ששולט כל הזמן על כל מחשבה, דיבור ומעשה? האם אפשר להיות בשליטה תמידית? בפרק הקודם למדנו על הבינוני, שהוא אחד כזה שמנצח כל מאבק שיש לו כל הזמן. השאלה היא, האם שאיפה כזו בעבודת השם היא בכלל אפשרית? שלום, ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים טניה מבית סמה פודקאסטים. אני שמולי קפלן, ובסדרת הפרקים שלנו אנחנו ניתן לכם טעימה מהרעיונות המהפכניים שיש בטניה, בעזרת אנשים שהטניה הוא חלק מרכזי מהחיים שלהם. הרב משה שילט, מנהל פרויקט סמה ומרצה לספר הטניה, הרב עמיחי אבן ישראל, עורך ראשי במכון שטיינזלץ, והרב שמואל רסקין, מרצה ומחבר הספר פגישות עם הטניה. כשהטניה מדבר על הבינוני, הוא אומר משפט מאוד חד משמעי שנשמע מבהיל ברגע הראשון. הוא אומר הבינוני לא עבר ולא יעבור עבירה מימיו. איך אפשר להגיע למצב שבחיים לא עברתי עבירה אפילו אחת קטנה? ועוד הוא מוסיף גם לא יעבור עבירה בעתיד. איך אפשר לדעת מה יהיה בעתיד? נכון, להיות בינוני זה דבר מאוד קשה. אבל יש כאלה שטועים וחושבים שזה או הכל או כלום. כי בינוני הוא הכל או כלום. זה נכון. אבל אתה יכול לחזור בתשובה ולהיות בינוני מעכשיו. ואם נפלת, אתה יכול לקום ולחזור להיות בינוני. ודאי שאדמו"ר הזקן שיצר פה ספר של בינוני מתכוון לומר לנו כל בוקר מחדש, תקום ותהיה בינוני. גם אם אתמול היית רשע, תקום הבוקר ותהיה בינוני. זה האלף בית של הטניה. זה האלף בית של המסר שלנו לחיים. אין ייאוש מאף אחד. אין ייאוש באף מצב. אם תגיד שבינוני זה פעם אחת להחליט, ואם נפלתי אז גמרנו אני רשע, אז מה, אתה לא יכול לחזור בתשובה? תחזור בתשובה ותהיה בינוני. לרב שילט יש על זה משל. בן אדם עולה על חומה, גבוהה ודקה, והוא יודע והוא מודע למה שהוא עושה, והוא נזהר מאוד לא ליפול. האם יכול להיות שהוא ייפול? זה הבינוני. יכול להיות שהוא ייפול? כן, יכול להיות שהוא ייפול. אם הוא נופל, הוא נופל זאת נפילה. חלילה, מה עלול לקרוא לבן אדם שנופל מחומה גבוהה? הנפילה היא נפילה. ושהוא יקום עוד פעם, זה אמיתי או לא אמיתי? הוא עולה עוד פעם על החומה. אז מבחינתו ליפול? אוי ואבוי, אין מצב ליפול. אפשר לשבור את היד או הרגל. האם יכול להיות שהוא ייפול? יכול להיות שהוא ייפול. ואם הוא נופל? זאת נפילה. אתה יודע, בטניה הוא אומר שהביטוי רשעים מלאים חרטות. צריך להבין אותו. הוא מאוד עמוק. רגע, אם אתה מלא חרטות, למה אתה רשע? חזרת בתשובה, לא? התחרטת. לא. הרשעים לא מלאים תשובה, הם מלאים חרטות. זה כמו שאומרים היום, מלאים מצפונים. יש לי מצפון, אבל לא באמת בגלל זה קמתי ונעמדתי עוד פעם על החומה. בחרתי בקבלת עול מלכות שמיים מלאה. ב-100% אני לא מוכן ליפול. לא, אני רשע, אני מלא חרטות, ואני עושה מה שבא לי וכמה שבא לי, ואני רוצה קצת אלוקות ורוצה קצת עולם הזה, ויכול אפילו ליפול בדברים אסורים חלילה וחס. זה רשע. אפילו שיכול שרובו מצוות, ההגדרה שלו היא רשע. אז אם הבינוני הוא אחד כזה שעשה תשובה, אבל תשובה אמיתית, שמאז הוא לא נופל, מה הכוונה של הטניה כשהוא אומר לא עבר ולא יעבור עבירה מימיו? לא עבר עבירה מימיו, זה לא הכוונה שמי שכבר עבר לא יכול להיות בינוני, אלא שבן אדם חוזר בתשובה ברמה כזאת שמבחינתו הוא רחוק מהרע, הרע זה לא היה ולא יהיה. אז זה מצב תודעתי. מכירים את זה שאתם ברגע מאוד מאושר ושמח, וברגע הזה אתם מרגישים שמעולם לא הייתם עצובים, ושאין מצב שתחזרו להיות עצובים אי פעם. אז משהו דומה לזה. זה מצב תודעתי, כן, אבל רציני. אתה עולה על החומה. אתה מקבל באמת עול מלכות שמיים. אתה לא רק רשע שמלא חרטות. אתה חזרת בתשובה. מבחינתך אין מצב ליפול. האם זה אומר שבטוח לא טיפול? זה לא בטוח. אולי טיפול. הבינוני יכול ליפול ולחזור בתשובה ולהתחדש שוב ולהיות בינוני. בעצם האמירה של ספר התניא, שכל אחד יכול להיות בינוני, האדמו"ר הזקן בעצם אומר לנו, אני מאמין בך, אתה יכול להיות בינוני. הדבר הזה, שכאשר אנחנו מבינים מהו בינוני, נשמע לנו כל כך רחוק מאיתנו, כל כך מנותק מאיתנו, איפה אני ואיפה הבינוני, הרי יש לי כל כך הרבה כדי להגיע לשם, הדרך שלי כל כך ארוכה, אומר לנו האדמו"ר הזקן, כן, אתה יכול. כל אחד, אתה אדם בעל יכולות מופלאות שיכול להגיע למצב של שליטה עצמית מלאה, וזה דבר שהוא יוצא מן הכלל. לא כל אחד מאמין בנו בצורה הזו. ובכל זאת,
כשאנחנו חושבים על הבינוני, ואנחנו אומרים לעצמנו, טוב, אז אולי לשם אני שואף. זה הרף שאני מציב לעצמי. אבל הדרך שלי עוד כל כך ארוכה. אז זהו, אני לעולם לא אהיה שם, או אולי אני לא אהיה שם בזמן הקרוב. אז מה אני עושה עם כל מה שכתוב בספר התניה? איפה אני מוצא את החיבור שלי לדמות של הבינוני, אם אני עדיין לא שם, או מאוד רחוק משם? והתשובה היא שבינוני של התניה הוא אכן בינוני של התניה. אי אפשר לייפות את זה. בינוני של התניה הוא אכן אדם ששולט ב-100% מחשבה, דיבור ומעשה. אבל אנחנו יכולים לקחת את הדמות של הבינוני, את היכולות והאיכויות של הבינוני, וליישם אותם גם לרגעים, לפרקים, באופן יחסי. אני יכול להיות בינוני 5 דקות ביום. אם אני יודע שיש לי אתגר רציני לקום בבוקר לתפילה, אם אני יודע שיש לי אתגר רציני באופן שבו אני מתייחס לאנשים הקרובים אליי, באופן שבו אני מדבר עליהם, ואני שולט בזה במשך 10 דקות מהיום שלי, לא 24 שעות, 10 דקות ביום שלי, אז אני בינוני במובן מסוים לאותן 10 דקות. אני לוקח את מה שאדמור זקן אומר על הבינוני, שמה שמכוון אותו הוא היכולת של מוח שליט על הלב, שההבנה שלי, התפיסה שלי והראייה שלי הן אלה שמכוונות את הרגש ואת העשייה שלי, ואני מיישם את זה לפחות לכמה דקות ביום. כשאני עושה את זה, אני כבר עליתי על הנתיב של הבינוני. מכאן זה רק, ואולי רק במרכאות, להגדיל טווחים, לעשות את זה יותר, לעשות את זה בעוד תחומים, בעוד מישורים, אבל הבסיס הוא היכולת הבסיסית הזו שבה אני אומר לעצמי, בא לי ואני לא עושה את זה. אני חושב כך או אחרת, ובכל זאת אני בוחר לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. גם אם עשינו את זה 5 דקות ביום, אנחנו כבר על המסלול הזה של הבינוני. ולא רק את המצב התודעתי של בינוני אפשר למצוא בכל אחד, גם את המצב של צדיק, שכמו שאמרנו בפרק הקודם, זה לא משהו שאפשר לשאוף אליו, כי או שנולדת כזה או שלא, אבל אפשר שמשהו מהמדרגה של הצדיק יהיה גם אצלנו. זה לא או רשע או צדיק או בינוני ותו לא. זה נכון שבסוף יש לך הגדרה. האם אתה רשע או צדיק או בינוני? וגם זה יכול להשתנות בין היום למחר. אבל אני אומר שבתוך זה יש עוד מרחב. גם כשאתה בינוני, והלוואי בינוני, יש דברים שאתה יכול לעבוד על עצמך בשביל להיות צדיק. שלא יהיה לך בכלל יצר הרע אליהם. אתה יודע, יש הרבה דברים שאין לנו יצר הרע. רוב האנשים הדתיים שאני מכיר, אין להם יצר הרע להדליק אור בשבת. זה לא שייך להם, זה לא בתחום של התאוות שלהם, זה לא בתחום של היצע הרע שלהם בכלל. אז תכניס עוד ועוד דברים למקום הזה, שבו אתה ממש צדיק. וגם מישהו רשע, והרבה פעמים אנחנו רשעים, בואו נכניס כמה שיותר דברים לתחום הבינוני. מה זה הבינוני? שיש לו יצע הרע, יש לו מלחמה, אבל הוא לא נופל. אז גם אנחנו שיש לנו נפילות, בואו נכניס כמה שיותר דברים לתחום שבהם אני לא ייפול. נכון, אני יכול ליפול באבק לשון הרע, אבל אני לא ייפול בלשון הרע. אני יכול ליפול בלראות משהו קטן, אבל חס ושלום לא בלראות משהו גדול. כל אחד יכול ללמוד מהתניה, לא רק זה או זה או זה. איפה שאתה נמצא, תנסה להגיע לדרגה הגבוהה יותר, לפחות חלקית. וכן, הקדוש ברוך הוא מכיר בחלקי. לא הכל זה שחור או לבן. אז לסיכום, ראינו שצדיק, רשע ובינוני, זה לא רק הגדרות קשיחות, אלא גם משהו שיש בתוכנו. גם אם רוב הזמן אנחנו על הסקאלה של הרשע, כשאנחנו מנצחים את הקרב על איזה מחשבה או דיבור ומעשה, אנחנו בבחינה קטנה של בינוני באותו רגע. ויש דברים שבשבילנו הם מחוץ למשחק לגמרי, ואין לנו עליהם קרב בכלל, ובהם אנחנו כמו הצדיק. תודה שהזנתם לבדברים טניה מבית סם הפודקאסטים. אני שמולי קפלה, ניהול והפקה מנדי בלויץ וסאונד אפי שיינר. הפודקאסט שלנו רק טעימה קטנה מספר הטניה, ואם זה עושה לכם חשק ללמוד, להעמיק יותר בטניה, אני ממש מזמין אתכם להצטרף לתוכנית הלימוד של מעיינותיך בטניה. חפשו בגוגל תוכנית הלימוד של מעיינותיך. להתראות בפרקים הבאים.